אבל הפסקה הזאת מתחילה קודם כל בהנחה. הדבקות בהשם היא התשוקה היותר טבעית לאדם. מה שהיא בכל המצוי כולו, בצורה אילמת וחרשת, בצורה כוחנית, כוחנית הכוונה היא בכוח, בפוטנציאל, נתפתחה באדם בצורה מושכלת והרגשית. אין התשוקה של הדבקות המוחלטת באלוהים חיים באור אין סוף, דבר שאפשר להיות חילופו בטבע ההוויה. כשם שאנו מוכרחים לחיות, להיות ניזונים ומתגדלים, כך מוכרחים אנו להיות דבקים בהשם. הדבקות הנטבעת ממנו בכל מלוא נשמתנו, מוכרחת היא להיות הולכת ומתפתחת בנו. הולכת ומתעמקת בהרגש, הולכת ומתחברת בהכרה ותבונה. בשום אופן לא תוכל האנושיות וגם כל ההוויה לחיות בלא הזרם של תשוקת הדבקות האלוהית, הבא חי תמיד בקרבה, אף על פי שהוא באופן סתום ונעלם. כדי להיכנס לפסקה הזאת, קודם כל, אני מקווה שכולכם מבינים שכשאנחנו מדברים על הדבקות בשם או הדבקות באלוהים, אנחנו לא מדברים על הדת. אנחנו לא מדברים על המצוות, אנחנו לא מדברים על קבלת העול, אנחנו לא מקבלים על השם חפץ למען צדקו יגדיל תורה וידיר. לא מדובר בפסקה, אז הרב לא טוען שכל בני האדם נמשכים להיות דתיים, או מקיימים מצוות, או כל דבר אחר. אם הוא היה טוען את זה, זה היה חסר משמעות. גם עובדתית, אנחנו רואים שזה לא ככה. הרב טוען, מדבר על הדבקות בשם, כלומר, והוא גם כותב במילים האחרונות, אף על פי שבאופן סתום ונעלם. למור, אנחנו מגלים בבני אדם כמיהה למשהו. אנחנו מגלים בבני אדם קול מוסרי שפועל בתוכם. אנחנו מגלים בבני אדם איזשהו חלום, איזשהו חזון, שמשהו אחר יתרחש, שמשהו אחר יהיה. אנחנו מכירים בכך שכאשר אפילו, אני מכיר את זה המון נניח בחתונות של זוגות חילוניים, כאשר אתה מדבר ומזכיר את המילים קדושה, של הקשר שלכם, ברית, השראת שכינה, כן, כל המושגים הן אלה שהם הם לא מתורגמים לאיזושהי שפה מצוותית או דתית במובן הפורמלי הלכתי של הדברים, אבל הם מהדהדים קול מאוד עמוק שבנפש. אנחנו מכירים כמובן כמה פעמים מופיע אלוהים בשירה. בשירה, ביצירות הספרותיות, בחיפוש, כל הדברים האלה ביחד, הרב רואה בכל התופעות האלה דבקות באלוהים. הדבקות הזאת, כי אם אפשר לי, כמה האדם הוא בסופו של דבר ייצור ביולוגי, מכני, טכני שקיים, הנשמה שנמצאת בתוכו, ההבחנה שיש בתוכו בין שאר עברי הבריאה, מעצם העובדה שהוא מושכל, מעצם העובדה שהוא הרגשי, כן? כל מה שקיים בו, מעצם הרצון, זאת אומרת, הרב משווה את זה לרצון לחיות. האדם באופן בסיסי ובאופן יסודי רוצה לחיות, חי, דבק בחיים. הרב אומר, בדיוק באותה מידה, האדם מחפש משהו יותר עליון, יותר גבוה, יותר משמעותי, יותר מצפוני, יותר מוסרי, יותר, את כל הדברים האלה מזהה הרב כבעצם דבקות בהשם. כלומר, בצד הנשמתי, היסודי, הרוחני, הפנימי שנמצא באדם, שמקורו בהיפך באפיו נשמת חיים. יש באדם, ביצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה, כלומר, מערכת ביולוגית פשוטה, יסודית, כמו כל הברואים כולם, ויש באדם המיוחד שיש בו זה, והיפך באפיו נשמת חיים, אותה נשמה פנימית מחוברת בריבונו של עולם, משתוקקת אליו, למרות, אני אומר עוד פעם, שרוב בני אדם בעולם לא מדברים בשפה דתית בטח, חלקם הגדול כן מדבר בשפה אמונית, כשאתה שואל את רוב בני אדם, אתה שואל בני אדם, האם אתה מאמין באלוהים, האם אתה מחפש למשהו שקיים מעבר לך, מעליון לך, מדבר על 80-90% בעולם המערבי, שלא לדבר על מקומות אחרים, שהתשובה שלהם היא כן. זה לא האלוהים המוגדר, אין אף אלוהים מוגדר, זה לא האלוהים
ציור שאנחנו מציירים אותו בדמות שכפי שמשתקפת במקרא, זה משהו הרבה יותר מופשט, הרבה יותר סתום, הרבה יותר חתום, בלתי ניתן עד הסוף, עד ההתחלה אפילו לקליטה, הוא סתום ונעלם, כמו שכותב הרב, אבל זאת נקודת המוצא שלו, זאת הדרמה שמתחוללת בחייו של האדם בעולם ובהוויה של האדם בעולם. זה בא לידי ביטוי בתקופות שונות, בצורות שונות. והרב מתחיל קודם כל באלילות. הילדות האנושית, ימי החושך, האב והמגושם, הניחה בעולם יסודות חיים כאלה, שעיכבו את הדבקות האלוהית שלה מהתגלות במלוא אורה. אין לשער את צערה של הנשמה העולמית הכללית והצער הפנימי הנשמתי, של כל חי וכל אדם, על הלחץ הרוחני, על מניעת הטוב הגנוז בקרבו, המאיר כל כך, המעדן כל כך, המחיה חיי רוחב, חיי נצח, גובה ועוז. מוכרחים לו החיים הללו, הם עצם טבעו והווייתו, והנה באה החולשה האנושית, וטס אלילים אילמים, אלוהות חומרית, גסה וזוללה, מוגבלת וחסרה, ותסתום את כל החרכים. זאת אומרת, ההתחלה של הביטויים, של אותו משהו משתוקק, הייתה פרימיטיבית, עבה, מגושמת, מעכבת, מצערת, לחץ, מונעת טוב, במקום עידון, חיים, חיי נצח, גובה ועוז, ככה התחלנו. ואתה רואה שמתחילת התנהלות העולם, בד בבד עם ההתפתחות הטכנולוגית, בד בבד עם המדינית, החברתית, היה עיסוק כבר מההתחלה, בקשר עם חיפוש, עם אלוהות, אומנם מאוד עלובה, פרימיטיבית, גסה ויסודית, אבל שם אבל מעידה על כך שהאדם לא מקבל רק את הצדדים של הנפש, כמו ש... או של החיים הביולוגיים, אלא מחפש משהו שהוא מעבר לזה, והוא בהתחלה דפק את עצמו. מציירים אנו לנו נשמה גדולה ענקית לכל מלוא שאיפותיה, את שוקתה הכבירה לחופש ואור, את צערה החזק, את מכאובה הנמרץ על אלבון תבל, נשמת אברהם, איך היא מתמרמרת בראותה את האושר, את האור המוכן לכל, לכל החי, לכל הנשמה, הרוחב האלוהי הקורא להוויה, היה אור, הקורא לכל פרט, ימלא אושר, גודל, גובה ונחת, טוב וגבורה, אהבה ונעימות, שאת כולם הרב רואה כבקשת דבקות באלוקים, והבארות נסתמו, סתמום פלישתים וימלאו מפר, איך מתפרץ הארי מהסוגר, איך נוטלו את מקלו בחרון, משבר את הצלמים, קורא בכוח לאורה, לאל אחד אל עולם. ככה התחיל אברהם אבינו. אני קורא מהר כדי שנוכל קודם כל לקבל איזו תפיסה כללית. תכונת האומה בישראל לקחה לה את התשוקה הזאת ליסוד חיי הלאומיות שלה על פי גורלה ההיסטורי. על כן, עכשיו הרב קופץ פה שלב. סליחה, לא, אני לא הסברתי. עד פה אנחנו מדברים על האדם הפרטי, על גאולה מאלילות, על קריאתו של אברהם אבינו לאל אחד, שבקריאה של הרב קוק אל אחד הוא משחרר, מהפחדים, מהכוחות, מהגשמיות, מהעליבות, מהפרימיטיביות. הוא מנפץ את כל הוא פותח את הבארות מחדש, מנפץ את כל הפסלים מחדש, ויוצר אמונה כוללת, רחבה, חופשית, מלאה אורה, ומתעלה ומתגברת על כל המחסומים שקיימים. אבל עכשיו הרב קופץ שלב. והרב אומר, אנחנו לא מדברים רק על חיים פרטיים, אלא אנחנו מדברים גם על אומה שחיה בצורה הזאת. תכונת האומה בישראל לקחה לה את התשוקה הזאת, כלומר את התשוקה לאלוהים, ליסוד חיי הלאומיות שלה. כלומר, הייחוד בעם ישראל הוא בכך שהוא מבקש לכונן מדינה לאומית משתוקקת לאלוהים, על פי גורלה ההיסטורי. על כן, מתוך המוסר החופשי, המוסר האנושי, יוקחו מוסדות להקמת האמונה, אמונת ישראל, הדרושה כל כך לנו ולעולם כולו.
ודווקא כשאנו מציירים, קוראים ומכוונים בשם השם אלוהי ישראל, בניגוד לציונות החילונית, לעלייה השנייה של תקופתו של הרב קוק, אז מתבארים חזיונותינו הפנימיים ועומק קורת נפשנו, שקט רוחנו ונופש נשמתנו. התקשרותו החיינו מלאי החיים והחוסן, הקדושה והתרה בדבקות בהשם. המוסר איננו מתרכז רק במעשים טובים של המובן החברתי בלבד. זה משפט מאוד חשוב, אני טיפה אעריך פה. אנחנו היום חיים בחברה שכאשר אתה מדבר על אתיקה, כאשר אתה מדבר על מוסר, אפשר להגיד שבדרך כלל מדובר על חוק אחד בלבד. והוא? חייבתנו לחיות, או מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. שזה עיקרון מאוד יסודי ומאוד מהותי, חשוב מאין כמותו, ובד בבד מצמצם מאוד את המושג מוסר. זה מה שהרב כותב פה. הרב אומר, המוסר שלנו לא מתרכז רק במעשים טובים של המובן החברתי בלבד. המוסר כפי שאנחנו תופסים אותו, גם מסילת ישרים הוא ספר מוסר, למרות שכל חלקיו הראשונים בכלל לא עוסקים ביחסים שבין אדם לאדם אחר. זריזות, זהירות, קדושה, פרישות, מה זה קשור בכלל למילה מוסר? אומר הרב, כל המשמעות שלנו של המילה מוסר היא שונה לחלוטין. היא לא עוסקת רק במעשים הטובים. המוסר הוא ראשית הכל תכונה פנימית עדינה, שוכנת בנשמה לבקש את הטוב, את הטוב המוחלט, להיות בעצמו טוב, להיות דבק אל הטוב. רוח קודש זה אינו נמצא לנו, כי אם בתוכן הדבקות האלוהית, הבאה לנו מתוך אמונת ישראל, המעשית והעיונית, בהכרח רצוני, רוחני, פנימי, מוסרי זה, אנו מוכרחים להיות מובלעים בתוך אומתנו, שמכללה, מכלל כל דורותיה, יש לנו כל אוצר החיים שהם חיים באמת, להתקשר לחיים האמיתיים שלנו, לתוכיות נשמת נשמתנו. במצב טהור זה, המוסריות היא גם, אנו אוהבים את שם השם, את אור השם השוכן בנו, השוכן באומה כולה, את התורה והמצוות, חוקי השם ומשפטיו על ישראל, והדעה הולכת ומתרחבת בקרבנו פנימה, רטובת כל חזיונות נעלים ומלא תוכן החיים, מתוך שייכות עצמית פנימית כבירה ונצחית, להרחיב את הרעיון, לפשט את המחשבה, על פני מרחב כל. שוב, נצמצם את כל הפסקה הזאת לכמה מילים פשוטות. אנחנו מדברים על אומה. אומה שמבקשת לחיות בתשוקת אלוהים. תשוקת אלוהים שלה איננה רק להסדיר את החיים החברתיים בחיי ותן לחיות, ומה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. תשוקת החיים שלה מבקשת את הטוב, את הטוב המוחלט, להיות בעצמו טוב, לא רק מבחינת היחסים לאנשים אחרים. יש לנו אוצר חיים להתקשר לתוך כל תפיסת החיים של התורה, של האמונה, של אור השם, של הנבואה, של המשפטים, של המחשבות, של האידיאל הגדול. זאת התחייה שאליה אנחנו חותרים בסופו של הדבר כסיכום של כל הזרעונים. ועכשיו, הקריאה. ההרגשה הפנימית שהיא אדירה בקרבנו, להעמדת קיום היהדות בדעותיה ומעשיה יחד עם גבייתה ואדמתה, נובעת מהכרה הכללית של הציבור שעוד רב ממנו הדרך לגמור את אשר החילונו. התחלנו להגיד איזה דבר גדול בינינו לבין עצמנו ובזני העולם כולו, ולא גמרנו עדיין. הננו עומדים באמצע נאומנו, ולהפסיק לא נרצה ולא נוכל. לא נעזוב בשום אופן את אורחות חיינו המיוחדים ולא את שאיפותינו המופשטות, שמעל לכל חוג פרטי, שאלה יחד קשורים זה בזה, כשם שלא נעזוב את תקוותנו לשוב ולהיבנות ולהיות לעם על אדמתנו ההיסטורית כימי העולם. כלומר, הרב פה מנסה לקשור בין השאיפה הרוחנית, האמונית, האלוקית, לבין הקמת מדינה. אף אם אינה ניכרת כל כך תפיסת המקום בחייהם של האידיאלים המחיים את הכלל, כלומר, רוב בני האדם יגידו, זו סתירה, או שאתה מהלך רוחני, כמו ברהמינים הודים, בודהיסטים, שמסתובבים, שמרוממים את כל העולם הרוחני בתפיסות, אבל אין להם שאיפות מדיניות, או שאתה עוסק בדברים מעשיים, אז לכן אומר, אף אם אינה ניכרת כל כך תפיסת המקום בחיים של האידיאלים המחיים את הכלל, הם הינם המחיים את החיים כולם. וכשהם מסתלקים, נשמת החיים מסתלקת.
ואף אם אנו מגמגמים כל כך מבטאנו על דבר מסע נפשנו, כלומר, אנחנו לא יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים, אין החיסרון בבהירות הרעיון ואמיתתו. האמת בקרבנו חזקה היא למדי, אבל השירה היא כל כך ושוטפת עלינו, עד שאיננו מסוגלים עדיין להסבירה בשפה ברורה, ומשום כך לא ניסוג אחור. נדבר ונסביר כמה שכוח הדיבור שלנו ירשה לנו. בתוכיותינו אנו מבינים את הגיוננו, ובהמשך הזמן יצא גם דיבורנו מהגלות הכבדה שהוא כבוש בה. ונוכל לדבר, לתאר ולהסביר במבטאים ברורים את אשר אנו מבקשים בהווייתנו השלמה. אמנם, עד שיגיע תור הזהב, הוא לא נחדל מעבודתנו המעשית הרוחנית, כן? ואנחנו, לרדת מעל במת ההיסטוריה אפשר רק לעם אשר גמר את אשר החל, לחיזיון רוחני, אבל אנחנו באמצע. עוד פסקה אחת שאני רוצה רק להדגיש, תפכו את הדף, וממעמקי הנפש עוד יקרא ישראל את אשר קרא צור מחצבו, מעומקי ההכרה של האור והאושר, ממעמקי החמלה לכל נשמה מטענה, לכל יצור מתפתה, לחיים הלאומיים החברתיים ומוסריים, וכולי וכולי וכולי. אני מרגיש שאני קורא כאן מילים שאני לא עד הסוף מסביר אותם, אז אני אנסה להתחיל דווקא מהפסוק האחרון שהרב מצטט, אל ישראל הוא נותן אז ותעצמות לעם, ברוך אלוהי. הרב מנסה בערך התחייה לשורר, אני חושב שזה יותר קטע שירי, מאשר איזושהי טענה פילוסופית. והרב כותב פה שיר על התחייה. מה כולל השיר הזה על התחייה? השיר הזה על התחייה קודם כל כולל נקודת מבט, איך אני מסתכל על העולם. איך אני מסתכל על האנושות, איך אני מסתכל על מה שבני אדם שואפים אליו, איך אני מכיר ברצון של בני אדם שכאשר עוסקים בטוב, באמת, ביושר, בדבקות, בגאולת מצוקות, כמו שקראנו עכשיו במשפטים הראשונים מעבר לדף, כן? זה עצמו סגב עליון של האדם, זה מה שהאדם רוצה. והאדם כן, נכון שהרבה פעמים זה נכנס לתוך אלילות, הרבה פעמים זה נכנס לתוך רדידות, לתוך פרימיטיביות, לתוך עליבות, לתוך גסות, לתוך כל העולמות האלה, אבל בעומק רצונו של האדם הוא להיות כמו, להתחבר למהלך הגדול שפתח בו אברהם אבינו. ואברהם אבינו קודם כל פתח מהלך של קרבת אלוקים, מהלך של שבירת הפסלים, מהלך של חפירת בארות של מים חיים, מהלך שקורא לחירות, לקורא לצדקה ומשפט, לקורא לאור, לקורא לעוז החיים הטבעיים. אברהם אבינו רואה צאן וחי במסגרת המערכת הזאת, קורא ל... יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו... כל הקריאה האמונית הגדולה הזאת, זאת הקפיצה הראשונה שעשה אברהם אבינו. אחר כך באה הקפיצה השנייה. הקפיצה השנייה הוא החלום הלאומי, שהוא בלתי נתפס. ולמה הוא בלתי נתפס? כי בדרך כלל כינון ומחשבה והתייחסות לעולם לאומי עומדת בניגוד לעולם רוחני, לעולם מחשבתי, לעולם פילוסופי, לעולם טהור, לעולם קדוש. ולכן שני הדברים האלה עומדים לכאורה בסתירה. וכיוון שהם עומדים בסתירה, קשה מאוד להבין אותם. קשה מאוד לחבר ביניהם, קשה מאוד לדברר את התפיסה שלנו שמבקשת ללכת בשני הצינורות האלה ביחד ולקשור אותם. את העולם הרוחני העליון, השואף, הדבקותי ואת העולם המממש. למה אנחנו רוצים את שני הדברים האלה? כי לאמיתו של דבר יש פה משפט שהרב אמר, זה לא קיים אחד בלי השני. כן, כלומר, אף אם אינה ניכרת כל כך תפיסת המקום בחייהם של האידיאלים המחיים את הכלל, הם הינם המחיים את החיים כולם. זאת אומרת,
זה נכון שכאשר אתה עוסק באידיאלים כלליים, בין קוסמופוליטיים, מעל ומעבר לכל ההוויה כולה, אז באמת אין משמעות ללאום מסוים, לעם מסוים, למקום מסוים, לטריטוריה מסוימת. אתה מדבר על איזשהו אידיאל אוניברסלי, אבל זה הכל מגדל פורח באוויר. מה שאופן, קודם כל יש חיים, לפני שאתה מתחיל עם כל הסגב ועם כל הגודל, יש חיים, וללאום יש קודם כל חיים. והחיים של הלאום זה מדינה, זה מסגרת פוליטית, זה מסגרת מממשת, ואנחנו לא, אנחנו לא יכולים בלעדיה, כן? ואנחנו לא ניסוג מההליכה הכפולה הזאת, שאותה אנחנו צריכים להסביר במילים, להכניס אותה לתוך היכולת להפוך אותה למהלך דיבורי, קודם כל לכונן את החיים שלנו בעזרתם, בעזרתה. וזה האתגר שעומד אלה. אנחנו באמצע הדרך. אנחנו באמצע הדרך, כלומר, מצד אחד, עוד לא הבהרנו עד הסוף מה החזון הרוחני שלנו. מצד שני, אנחנו עכשיו, 1900 וכמה, בהתחלה, מתחילים לכונן את החיים הלאומיים שלנו, בלי שנגדרנו עד הסוף וראינו עד הסוף לאן אנחנו הולכים ומה מטרתנו ומה מחשבותינו. אנחנו לא יודעים, יש לנו הרבה מאוד שאלות, אנחנו רק יודעים שאנחנו באמצע, אנחנו יודעים שאנחנו ממשיכים, אנחנו יודעים שאנחנו לא הולכים לרדת מבמת ההיסטוריה, להפך, עכשיו אנחנו חוזרים לבמת ההיסטוריה, כי במת ההיסטוריה הזאת היא המגרש, היא המרחב שבו אנחנו מתנהלים ושבו העולם הרוחני הגדול שלנו יכול להביא את שני הדברים האלה ביחד. אנחנו אורגים למסכת אחת את הגיגי עולמנו, מעבירים את כל הדורות שעברו בעבר, יש לנו מצד אחד את דוד המלך ומצד שני את אגרה, מצד אחד את שלמה המלך ומצד שני את אני יודע מה, את הרמב״ם, כלומר תקופות אחרות, הוויות אחרות, מציאויות אחרות, וכל אלה, אולי אני מצטער שלא קראנו את זה, תסתכלו חמש שורות מלמעלה, ומתעוררת היא כמשנה לחדש נעוריה, על פי תוכנית מעסיקת עתיקה חדשה, קטנת כמוח ורפת כוח, אבל מחוזקת בזרמי איתן של עבר, השוטפים אל אשדות פסקת העתיד. כן, כלומר, אנחנו חלק ממסע ארוך, ואנחנו לא עזובי קיר, אלא הופכים להיות אלונים, וזה הדרך. זה עת התחייה הגיעה. אם אני צריך כותרת יותר רחבה, הגיעה עת התחייה, ואנחנו פועלים בה, ואנחנו מחפשים בתוכה, וקוראים ממעמקי הנפש לכולם להצטרף. כן? להצטרף לתוך כל המהלך הגדול שרוח השם נוצצה בו, ולקרוא, הנה האור, כל אלוהים חיים, הקורא לי מעומק חיי, המבריק מאור השם על ציון, על מקום גי חיזיון, אל חי, יאזינו כל מורדי ארץ, יאזינו כל כופרי תבל, ישובו כל אשר בהם ניצות של חיים, יבואו העובדים בארץ אשור ונידחים בארץ מצרים. זה חלומו, חזונו, זה הדרך שבה הרב קוק מסתכל על המציאות. ורואה את המהלך הזה, רואה את החיבור של שתי התנועות האלה, התנועה הלאומית המממשת והתנועה הדבקותית הערכית כלפי הרוח העליון האלוקית, וטוען יש לנו אור גדול ושפע גדול וקריאה גדולה, ולכן באמת הפרק הזה נמצא בסיום של זרעונים, כי הוא בעצם נועד להיות הקריאה הגדולה של האופטימיות, של האמת, של האמונה, של הדבקות, של החיפוש, של ההצטרפות, ושל הבאת כל העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, וכל המסע ההיסטורי שלנו, וכל המסע הפילוסופי שלנו, וכל המסע התורני שלנו, וכל המסע כלל עולמי שלנו, אל תוך ההוויה המתרחשת לנגד עינינו כאן בארץ ישראל. וכפי שאמרתי, הפסוק האחרון שהרב מצטט פה, אל ישראל הוא נותן עוז ותעצומות לעם, ברוך אלוהים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על קרבת אלוקים המתברת, זה מין כלל ופת וכלל, אל ישראל, הקדוש ברוך הוא, הכלל, הוא נותן עוז ותעצומות לפרט, מול האלוקים הגדול, הפרט הכוונה היא הממלכה, הלאומיות,
כן, הוא נותן את הצורות לעם, ברוך אלוהים, חוזר אל הכלל הגדול, ופשוט שירה עצומה של שפע, של זכות, של גאולה, של תחייה, שכל הדברים האלה בעצם נמצאים לנגד עינינו, וזה אנחנו בעצם חותמים את זרעונים, וניצבים בקובץ דוגמיות של, מתוך משנת הרב. זהו, זה אין מרתק, כן. סליחה שאני הורס את האופטימיות, אבל כאילו בסוף עבר, לא יודע, כמה וכמה שנים מאז הפסקה הזו שנכתבה, ואולי אפשר להגיד שהחזון הלאומי התגשם בצורה מאוד מרשימה, ומנה זה עושה באמת דבר מרשים, אבל איפה החזון שהרב קוק דיבר עליו בפן הרוחני, שאמור לבוא ביחד איתו? א', אני לא יודע. אני כמובן גם מנסה לחשוב, אוקיי, הרב קוק קם עכשיו לתחייה, מה הוא אומר? אני יכול להעריך אבל, שבניגוד לתפיסה שלנו, שמסתכלת בעין רעה על מה שקורה, הרב קוק היה מזהה תהליכים רוחניים, כמה הוא היה אומר, חברים, זה לקח הרבה יותר, זה ייקח גם הרבה יותר זמן ממה שחשבתי, אבל אני חושב שהוא היה, העוצמה הגדולה שלו הייתה מזהה כאן ועכשיו תהליכים מעוררי השתוקקות. בין אם בכמות לימוד המחשבה ואמונה בישיבות. בין אם בעובדה שהריבונו שלה מגיע סוף סוף לאומנות הישראלית. לשירה, לתיאטרון. לפזמונאות, כן, כלומר, הגיע והיה אומר, בין לכל מיני, עכשיו אני סתם ממציא, 929, אולי, לא יודע, אני לא יודע אם הוא היה רואה את זה בעין טובה, אני לא בטוח, אבל את כל מיני תהליכי של תלמוד תורה והתקשרות של רבים, רבים, לא בצורה דתית, שהיינו חושבים, כלומר אני חושב שגדלותו של הרב הייתה שהוא היה מצליח להאיר את עינינו לתופעות המאוד מיוחדות והמאוד מבורכות שבאמת כן מתחוללות, ואנחנו כל כך שקועים בכן ביבי או לא ביבי, ולא מביטים אל התהליכים האלה, אתה מבין? ותראו, אתם אפילו אתם, הרב קוק לא ראה אנשים כמוכם. הוא לא ראה אנשים כמוכם. הוא היה רואה בזה אתכם, הוא היה רואה כדרך התחייה. כן? וגם היה יודע להגיד את הבעיות. כן? אבל הוא היה רואה את התהליכים האלה כדרך התחייה. זה, כן. רציתי לשאול יותר על תחילת הפסקה, כשהרב קוק מתאר את אברהם ו... אני חושב שהוא היה אומר לך, הוא היה מסכים לגמרי, הוא היה אומר, האגרסיביות הזאת הייתה הכרחית בימי אברהם, ולאגרסיביות הזאת אין שום מקום בימינו. כלומר, זה תלוי איפה אתה נמצא על הרצף. אגב, קראנו פרשת שבוע, פרשת בשלח, שהייתה הקאה של משה רבינו ברפידים, והייתה צריכה להיות הקאה. כלומר, יש דור שצריכה להיות הקאה, ויש דור שצריך להיות דיבור. אתם שמים לב כמה הרב קוק דיבר פה על דיבור. כן? כמה הוא דיבר על דיבור. ואני חושב שהוא היה אומר, אני מאוד מסכים עם העובדה שזה היה מאוד אגרסיבי, ואז זה היה צריך להיות אגרסיבי. כך נראה לי, על הדעת. טוב, חברים, לאן...